קבלו טיפ של אלופים. לא משנה איזה קבוצה תעלה לגמר. חבילה למשחקים אפשר לקנות כבר בתחילת הליגה ולחסוך ים של כסף. מה-20 יורו שהלוות לאני בונקר בדיוטי פרי, לא תראה עודף. מהדיל המשחק פלוס טיסות ומלון שסגרת בשופרסל טראבל, תקבל קשבק לקניות במתנה. נו כבר. הקבוצה שלכם הפסידה ולא עלתה לגמר. מזל שיש ביטוח ביטול טיסות במקום לאכול את הלב והציר!